חושב שזה נכון שאנחנו עובדים עם לקוחות שהנושא האקולוגי הוא בראש סדר העדיפויות שלהם, אז הרבה יותר קל לנו גם לגבש את הצוות המתאים והאידיאלי. אם אנחנו מסתכלים הלאה אל העתיד, אל היזם הממוצע שזה לא בראש מעייניו, אני חושב שזו האחריות של הכתפיים שלנו, האדריכלים, לרתום אותו לנושא, גם אם זה לא באג'נדה שלו, ובהנחה שהוא לא לגמרי הולך איתנו, להכניס את כל האלמנטים ואת כל האופציות הירוקות, אם הוא רוצה או לא רוצה. זה חייב להיות חלק בלתי נפרד מהתכנון, אחרת אנחנו לא עושים עבודה נאמנה.